המשפחה, כנס הכי נחמד. מה אתה אומר? אני שמח שבמקרה הפעם עשו כנס מיוחד במינו, שאף אחד לא צריך לדאוג לשום דבר, הכל באים על המוכן ונהנים מהחיים. 20 לאוגוסט 2004 אנחנו מתכוננים לכנס שעורך אחינו דוד. תבדוק, תראה. היה כנס, ברוכים הבאים, שבט אחים גם יחד. מה טובו עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אלה הברכות הכי טובות שיכולות להיות למשפחה הזאת. דוד היקר ורחל היקרים, שיהיה לכם במזל טוב, כל טוב והרבה נחת, בפרט לאלה שעכשיו חוגגים להם את הבר מצווה.